יפה. יפה מאוד. יפה מאוד. רגוע. אתה יודע את הצעדים, רגוע. יפה, חזק. יפה. קדימה. יפה. כל הכבוד, תותח. כן. רגוע, סיימת. טוב. כל הכבוד. איזה תותח. איזה סולי. הרווחנו כנאפה. יש! אוי, זה היה טוב. עדל. מברוק. כל הכבוד, 8 ראשון, איזה תותח. תשמע, השיפור שאתה עברת בחצי שנה. וואי. יס! חזיני הבלות. זה הרגיש טוב. היה נראה קל. זה לא היה נורא קשה, כאילו... הייתי נחוש בצד, פשוט המוח שלי היה ריק, אתה יודע? זהו, זה כיף שאתה יודע את הצעד, אז אתה כזה לא צריך לחשוב, וזה מגניב. על הקרוקס. אחרי זה היה נראה טוב. בדרך כלל אפילו קשה לי להרים את רגל שמאל, והפעם פשוט הרמתי אותה, ולא חשבתי על הברך, כאילו היא קצת כאבה לי בעקב, ואפילו... תודה. והייתי בקרימפים, הרגשתי את זה, אבל לא עניינתי, אמרתי, ואז הגעתי לג'אג, אמר לי כזה, רגל, טוב, שתוק. אוי, אנחנו צריכים לנקות אותה. כל הכבוד.